אין הערכה לכלום. זאת תצפית עשה יגורי שעבדה לזיז למען הדורות הבאים אשר יראו יציצו ממקום שבטם מכל מקום ייכנסו כמובן ויבדקו יותר בחומר בגוגליזציה נושא של 48 לעומת 67 ששת הימים וכוח בפיקודו של סרן שהפך לרב סרן עשה יגורי כמובן כובש פה כל האזור הסביבה וזה למעשה סיפורנו שלא נתאר אותה פה, אלא במקום או לשבת ולהיכנס לעובי הקורה. אז לפחות לראות את המקום, הסביבה, ירושלים. נבי סמואל, יותר למעלה. דגל ישראל. אל ישראל. נבי סמואל. נבי סמואל, בטח.